חיילים אהובים ויקרים באשר שם, ברכת השם עליכם. בשבתות שלנו, פרשת וארא, פרשת בו, אנחנו יש עיסוק נרחב בעשרת המכות, שבע בפרשה שלנו, ועוד שלוש מכות בפרשת בו, וסימנך בו, ב' וא', שלוש, שבע אצלנו ושבע בפרשה הבאה. העיסוק הנרחב בעשרת המכות הוא לכאורה עיסוק במצרים, לא בנו, לא בעם ישראל. אבל באמת מה שמתרחש פה, כמו כל לידה של נשמה חדשה, יש הרבה מאוד התרחשויות חיצוניות. יש תנועה רבה, יש חדר לידה, יש מכשירים, ססמוגרפים, עולים ויורדים. יש המולה, יש דם, הרבה דם. וגם הלידה שלנו, של עם זו, יצרתי לי מלווה בהמון המון תנועה חיצונית. חלק, אבל המשמעות וחלק העיסוק הנרחב בתנועה החיצונית במצרים, זה בעצם ניפוץ הקליפה של קליפת האפרוח, כשהאפרוח וחיים חדשים עומדים להופיע בעולם, האפרוח בוקע, אז הקליפה מאבדת את את השליטה שלה, מאבדת את הקושי שלה, את החוזק שלה. כל עוד שהקליפה הייתה חממה לקראת הלידה החדשה, היה לה תפקיד. ברגע שהחיים החדשים מגיעה שעתם להופיע, אז התפקיד של הקליפה זה להפסיק להפריע ולהתנפץ ולהיבקע בכל רעש גדול וביד חזקה. חלק מעניין מאיבוד השליטה מופיע דרך נקודה מעניינת שיצא לנו לעסוק בסוגיות האלה פה בישיבה במסגרת התוכנית באמונה. הרמב״ם מדגיש הרבה מאוד בשמונה פרקים, בפרק השמיני במיוחד, את מקום הבחירה. הרמב״ם טוען שיש לאדם שליטה גמורה, יש לו מרחב בחירי שיש בו לא בא שליטה גמורה ואחריות גמורה. והנה בפרשיות שלנו אנחנו נתקלים בסוגיה המעניינת הזאת, שהבחירה ניטלת מפרעו בחמשת המכות האחרונות. רש"י אומר, הקדוש ברוך הוא מקשה את ליבו. אם בחמשת הראשונות הוא הקשה בעצמו את ליבו, בחמש האחרונות הוא מקשה את ליבו. הרמב״ם שואל, איך זה יכול להיות שניטלת מאדם הבחירה? אנחנו כל הזמן טוענים שהבחירה היא יסוד חשוב מאוד בחיים האלוקיים. הוא אומר, לפני שנענה את תשובת הרמב״ם, נשים לב רק לאיזו נקודה מעניינת. הרמב״ם לא עונה את מה שהוא עונה על השאלה הכללית של בחירה וידיעה. הרמב״ם מציג שאלה מאוד מאוד מפורסמת. אם הקדוש ברוך הוא יודע, הוא בוודאי יודע מה נבחר, שום דבר לא נסתר מהנהגת השם. אם הקדוש ברוך הוא יודע מה נבחר, איך יש לנו בחירה? סימן שאין לנו בחירה. עונה הרמב״ם על זה את התשובה הכללית מאוד, ולא נאריך בה, אין ידיעתו כידיעתנו. הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יכולים להכיל את הסתירה הזאת, אבל הקדוש ברוך הוא הידיעה שלו ידיעה עליונה הרבה יותר מאיתנו, אין ידיעתו כידיעתנו, ובעצם בידיעה האלוקית אין סתירה בין זה שהוא יודע לבין זה שיש לנו בחירה. למה אם כן הרמב״ם לא עונה, הקדוש ברוך הוא ידע מה פרעו, לפרעו הייתה בחירה, אבל לקדוש ברוך הוא יודע מה הוא יבחר. תשובה, כי פה הקדוש ברוך הוא לא רק שהוא יודע מה פרעו יבחר, הוא גם הודיע מה פרעו יבחר. הוא הודיע קבל עם ועולם, הוא הודיע למשה רבנו. משה רבנו גם אומר את זה לפרעו בפרשה שלנו. אני יודע שאתה לא תשלח באמת את עם ישראל. תשובת הרמב״ם, אם כן, למה הרמב״ם לא ענה את התשובה הכללית? כי היא לא מספיקה פה. תשובת הרמב״ם, מדוע נתלה מפרעו הבחירה? תשובת הרמב״ם, וגם רש"י בפרשה אומר את זה בעצם, זה עונש, זה בעצמו, שלילת הבחירה היא עונש. וזה מעניין שזה לא רק עונש, אלא גם זה חלק מהנפילה המצרית, גם להודיע שגם שליטה על הבחירה אין לפרעה. וזה, כאמור, נסכם שוב, הקליפה מתנפצת בחוסר שליטה, בכל רעש גדול. כל המעטפת המצרית, הגאה והשחצנית, קורסת כדי להוליד עם חדש. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. שבת שלום.